עושים סדר עם מרי קונדו שליטרלי אף פעם לא נמצאת כאן ומיכל מצוב, פרק 11, וואו, שלב 4, מתחילים? אז אנחנו עדיין מסדרים את החדר עבודה, יותר נכון אני מסדרת לבד, לעצמי. החלק של ניקיטה הוא החלק של ניקיטה, אני לא אגע לו. האמת אני ממש אשמח אם הוא ירצה להצטרף אליי. כרגע אין לו ממש זמן כי הוא בקושי בבית, אם שמתם לב. הוא כל הזמן בעבודה ובאוניברסיטה. כשיהיה לו יותר זמן אנחנו נעשה לו כזה, עושים סדר עם ניקיטה ומיכל. אז בפרקים הקודמים, סתם, עשינו בפרק הקודם, את החדר עבודה. ואז עשינו בפרק הקודם את האיפור. ועכשיו אנחנו בשלב האחרון של החדר. זה האמת מה שגורם לי למלא מלא בלגן. שהאמת שזה שלב שהוא אפילו אפשר לומר הכי חשוב. לסדר את כל המגירות שולחן עבודה שגם התבלגן לי. ואנחנו נסדר את כל האלקס שלי, את כל המגירות. מרוב שהמגירות כל כך מבולגנות, אני כבר לא מוצא דברים, וזה סימן שצריך לסדר. אני משתמשת האמת מלא במגירות, כמו שאתם רואים, בלגן היסטרי גם כאן. מה זה? איך! כאילו ניקיתי עם זה איפור, לא יכולתי לזרוק לפח. לא ברור מגירה של מה זה, יש כאן כל כך הרבה דברים שלא קשורים אחד לשני. כנל, טוב, זה פחות או יותר בסדר. זאת המגירה נראה לי הכי סבבה מכל המגירות כאן. המגירה, אז אומייג, אימאל, לא, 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 לא. והמגירה, וואי, איזה בושות. מה קורה פה? יש כאן דברים שאני ממש לא משתמשת בהם. והבושות האחרונות שלי, מה עולה? איך כאן, לא ברור. אז חוץ מלסדר את כל המגירות, אנחנו גם נצטרך להעיף המון דברים שאני לא משתמשת בהם. או יותר נכון, אל תדאגו. אני לא זורקת לפח אם זה משהו שהוא שמיש. אני פשוט מביאה את זה לחברים, משפחה, מי שירצה, ומי שלא ירצה אני פשוט תורמת. יש שם גם זבל, כמו שראיתם, וגם הרבה דברים שאני יכולה למחזר. כמו שאתם יודעים, אני אוהבת למחזר. סך הכל, אני צריכה 3 פקיות. שקית אחת של המחזור, השקית השנייה של הזבל, והשקית השלישית זה כל הדברים שאני בעצם יכולה להביא לאנשים. אז יש לנו כאן שקית לכל קטגוריה. מרי תמיד אומרת לקחת את כל הדברים ופשוט לשים בערימה אחת, כמו שאתם זוכרים. זה נראה לי, מה זה יעשה לי בלגן? נראה לי אני אחרוג קצת מהחוקים שלה. אולי אני אעשה ככה טאמבנייל. אני הולכת לקחת את כל הזבל שיש כאן ופשוט לשים את זה בשקית זבל שלנו. נראה לי שגם תוך כדי אני אקח את השקית של המחזור ואני אשים את כל הדברים שאפשר למחזר. יש כאן המון דפים, חוברות הסברים שאני לא צריכה, אבל אני ממחזרת דברים כאלה, אני לא זורקת אותם לזבל. יש כאן דברים שיש להם ערך סנטימנטלי בשבילי. תכלס אני יכולה לשמור את זה לשלב החמישי של הסנטימנטליות. אני לא חושבת שאני באמת צריכה אותם. שמרתי אותם כי אתם יודעים, זה היה נראה לי האירוע טיק טוק הראשון שהייתי בו. אני אשים את זה במחזור. ויש לי כאן את הבדיקת קורונה הראשונה שלי, כמו שאתם רואים יצא שלילי. אמרתי כזה אולי בעוד איזה 50 שנה אני אראה את זה לילדים שלי, תראו פעם היינו עושים בדיקות קורונה, היום כבר אין קורונה. אני לא חושבת שזה ייעלם בשנים הקרובות, זה לפח. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game. המראה האהובה עליי נשברה, אם אתם זוכרים. אני במילא לא הולכת לתקן את זה. אני משתמשת במראה של האיפור. סתם נגיד, אני לוקחת את הפלטה הזאת, ובום, יש כאן מראה. בשביל מה אני צריכה את זה? זה מוביל אותי לשלב הבא שלי. אני הולכת עכשיו לקחת את השקית השלישית, וכאן לשים את כל הדברים שאני הולכת להביא לאנשים שכן ירצו. שלא תבינו לא נכון, היא סופר שימושית. פשוט אני, אתם יודעים, רוצה קצת יותר להיות מינימליסטית, ווואלה, אני לא צריכה אותה. ואת זה אני אשים במחזור. כמו שאתם רואים, הוא מפוצץ כבר. האמת שהזבל הכי פחות מפוצץ, כי הבנתי שאני יכולה למחזר כל כך הרבה דברים. כמובן, אתם צריכים גם להפריד בין נייר לפלסטיק וכל הקטגוריות השונות. ביי ביי לחצי מהדברים מכאן.
וואי, איזה כיף, איך אני אוהבת לצמצם את הדברים שיש לי. ככל שאנחנו מתקדמים יותר בתהליך הזה של העושים סדר והמינימליזם, זה פחות כואב לי להיפטר מדברים. כבר אין לי כל כך רגשות לדברים שיש לי. כאילו פעם ממש היה לי רגשות, לא, זה נשמע מוזר, אבל אתם מבינים, היה לי קשה להיפטר מדברים. והייתי כזה קצת אגרנית, ועכשיו להפך, אני לא רוצה להיות אגרנית. זה פחות מזיז לי כשאני נפטרת ממשהו. המטרה הסופית שלי זה שבסוף יהיו לי כמה שפחות דברים. פעם המטרה שלי הייתה שיהיו לי כמה שיותר דברים. כאילו כמה שיותר בגדים וכמה שיותר נעליים וכמה שיותר איפור. ועכשיו אני מה זה לא רוצה ככה. נראה לי זה גם סוג של התבגרות כזה או שינוי יותר נכון. שאני פשוט מתחילה להבין מה באמת חשוב בחיים, מה אני באמת צריכה, מה מביא לי אושר, כמו שמרי קונדו אומרת. כי כל הדברים שאני עכשיו הולכת להביא, אני לא משתמשת בהם, והם גם לא מביאים לי אושר. להתראות! Yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks. Feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight. Never stopped, never changed. All the squad here to play. And I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. סיימתי לסדר הכל בסקיות, וכאן זה הבלגן המטורף שעשיתי. אני עכשיו הולכת לסדר הכל. אגב, הפעם אני רוצה קצת יותר להיות מסודרת, אז אם אתם זוכרים את הארגוניות האלה משיעין, שעדיין לא השתמשתי בהן, אני רוצה להכניס אותן למגירות ולשים כאן כל מיני דברים, ככה שזה יעשה לי יותר סדר. אז יאללה, עושים סדר. Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah. סוף סוף סיימתי לסדר. לפני הסדר ואחרי. וואו, עכשיו זה נראה אש על הגולש. בואו אני אראה לכם את הסדר המופתי גם כאן. זה פי אלף יותר מסודר מאיך שזה היה לפני. ארגוניות, זה כל כך חכם, אני לגמרי ממליצה לכם. אז שמתי כאן כל מיני דברים שהם יותר משרדיים, כלי כתיבה, מדבקות, דברים טכנולוגיים למחשב, לצילומים שלי. והמגירה השנייה, שגם היא מסודרת מרנין חושים, כאן בעיקר יש כל מיני דברי טיפוח, וגם אחלה ארגונית. שמתי כאן כל מיני מדבקות. סוף סוף קצת סדר, לא רק פיזית, גם נפשית בראש. איזה כיף להסתכל על זה. וכאן, טוב, זה פשוט האיפור, לא השתנה יותר מדי. המגירות אלכס, תראו כמה לא עמוס זה, כמה שהכל במקום, מסודר. אין יותר מדי דברים, כי האמת שאהבתי המון דברים. הכל בתוך ארגוניות, קופסאות. גם עכשיו יותר קל לי לפתוח את המגירות, כי מרוב שהן היו מפוצצות ומבולגנות, לא הייתי מצליחה לפתוח אותן. עכשיו גם אני אוכל למצוא יותר בקלות דברים, ואני לא אתחיל כזה לחפש איפה זה, אומייגאד. וזהו. כרגיל, תמיד אני מסיים את הכל בחושך, כבר מאוחר. עכשיו אני אזרוק את השקית זבל לפח, ואת השקית מחזור למחזור כמובן, והדברים האלו, וזה אני אביא למי שירצה. אני מה זה שמחה שהצלחתי להיפטר מכל כך הרבה דברים. כמו שאתם יודעים, אני לא מורחת לק, אני גוזרת את הציפורניים שלי. לא יודעת, אני לא אוהבת, אני אוהבת את זה ככה. החלטתי להביא את כל קולקציית הלקים שלי למי שירצה, כי זה סתם יושב לי בתוך המגירה ואני לא משתמשת בזה, וחבל, כי בסוף זה יפוג תוקף. יש
יש כאן דברים שאתם רואים, אני לא משתמשת בהם. ליטרלי באריזה, גם כל מיני משייפים, מסירי לק, מדלי לק, זה שמים כדי להפריד את האצבעות, ויש כאן לקים יפים. גם חלק מהם ממש חדשים, נגיד שני אלה, יש לי חברות שממש מכורות ללקים, אז אני אשאל אותן. זה מדהים, אבל התהליך הזה גרם לי להבין שאני לא צריכה בכלל קולקציית לקים. אולי בעתיד אני אוהב לקים שוב, אבל כרגע לא, אז פשוט ביי. אין לי צורך סתם לאגור את זה. אני גאה בעצמי, אני מרגישה שהתקדמנו במינימליזם. גם הסלסלה הזאת אני נפטרת, והתוספות שיער האלו שאני חושבת שרק מדדתי אותן, אבל לא באמת השתמשתי בהן, ובכלל לא בצבע שיער שלי, והן ממש איכותיות. חבל שאני סתם אשמור אותן. אני כל הזמן אומרת אולי בפורים, לא. אפילו בפורים אחד לא השתמשתי בהן. זה יש לנו כאן משהו טכנולוגי, מושיבים על זה את הלפטופ. זה גם ממש טוב, אני פשוט לא משתמשת בזה. אז כאן שמתי את כל הדברים שיכול להיות שניקיטה ירצה, ואם הוא לא ירצה אז אני פשוט אביא את זה לחברים. כמו שאתם רואים, הכל כאן סופר רנדומלי. מדבקות, מיקרופון, שפעם הייתי מקליטה איתו את הפודקאסט, בלונים, מה הקשר. חדש חדש, לא השתמשתי בו. זה ממש יכול להיות טוב לנגיד טיסה. דרגות של צהל, בשביל מה אני צריכה? יש כאן מישהו שהוא סמר? אוי, זה האמת ממש מגניב. שמים כאן את הפלאפון, כאילו זה צריך להיות גלקסי, ואז אתם סוגרים וזה פשוט מתאים לכם אותו. השתמשתי בו קצת, אני פשוט מעדיפה להתאים רגיל. אוזניות, כל מיני מחברות, כפפה לשיזוף שאני אף פעם לא עושה, כל מיני מחזיקי מפתחות, מראות קטנות. The next day. מה נשמע? שלום! וואו! וואו, איזה צופה קטן. כן. יו, איזה כיף. וואו, אני מה זה שמחה שהצלחנו בסוף להפתיע. אז אני כאן עם אמילי המקסימה. כמה זמן את צופה? מגיל 8. זה מטורף. היא צופה אדוקה. זה ממש כיף לפגוש כאלה שהם צופים הרבה זמן. כי יש הרבה שעזבו. יש כאלה שכבר לא מתאים להם וזהו. כאילו אם אני אמשיך נגיד, לא יודעת מה, לגיל 40. זה יהיה מגניב. זה כבר הילדים שלי. היא תוכל להגיד, אני גדלתי עלייך. תכלס גדלנו ביחד. כן. רוצה להגיד להירשם לערוץ וזה? כן, יאללה, תגידי. תירשמו לערוץ. ו? תפעילו את הפעמון. יפה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו, לא לשכוח לחייך. לא לשכוח לחייך. בדיוק.